אהלן חבר'ה, תודה שחזרתם, הרבה זמן לא נפגשנו, וברוכים הבאים למדבר יהודה. יפה כמו תמיד, קצת ירוק וקר, קר קר קר, מאוד מאוד קר פה. עכשיו השעה 8 בבוקר והתחלתי ללכת לפני שעה. אני יכול להגיד לפני שעתיים בערך עוד היה קצת קרח על הסלעים, שזה מאוד מאוד קר. אני מעריך שיש משהו כמו 2-3 מעלות כרגע, וחדשות הטובות זה שהשמש מתחילה לצאת מהעננים ומתחיל להיות כיף. מה שאני רוצה לדבר היום זה על ביגוד טרמי. ביגוד טרמי זה עולם שלם, ושימוש נכון, בחירה נכונה ושימוש נכון באביזרים של ביגוד טרמי יכולים לעזור מאוד מאוד בקור הזה, ובמקרים קיצוניים אפילו להציל לכם את החיים. אני מציע שנתחיל. טוב, אז השמש יצא קצת, אני אשתדל לתת לכם סקירה מהירה על הציוד שבו אני משתמש לקור, אבל לפני זה בתור הקדמה, קור או למעשה עיבוד חום הגוף יכול להיות בעיה מאוד מאוד גדולה כשאנחנו נמצאים בשטח ואנחנו במצב של הישרדות. למעשה אנחנו צריכים להשתמש בכל מיני טכניקות וכל מיני טכנולוגיה על מנת לשמור על חום הגוף שלנו. חום הגוף שלנו כידוע הוא 37 מעלות, שתי מעלות פחות מזה זה כבר מסוכן, שלוש מעלות פחות מזה זה כבר סכנת חיים ממשית. העיקרון המנחה הוא שהביגוד שאנחנו לובשים עלינו והציוד שבו אנחנו משתמשים צריך להיות מבודד. מה זאת אומרת? הגוף מייצר חום, מבסט אותו בגוף על ידי מחזור הדם, ואם החום, יותר חום נאבד לסביבה ממה שהגוף מצליח לייצר, נוצרת היפותרמיה, וזה למעשה עיבוד, ירידה בחום הגוף וסכנה כמו שאמרתי. המבודד הטוב ביותר שיש זה אוויר, ולכן רוב השיטות שמדברות על שמירת חום הגוף הם למעשה שמירה של שכבת אוויר או שכבות אוויר צמודות לגוף שמתחממות על ידי הגוף ונשמרות שמה בצורה מסוימת, כאשר חשוב מאוד לשחרר את המים, שזה בעצם הזיעה שנמצאת על האור. אני מדבר כרגע בסרטון הזה על שמירת חום גוף בפעילות דינמית. כשאתה סטטי, למשל ישן, למשל יושב באיזשהו מקום ואתה בשטח, ההתגוננות מפני קור צריכה להיות יותר טובה, וכמובן אתה יכול להוסיף עוד ועוד שכבות, מה שיגביל אותך אם אתה הולך ואם אתה נמצא בפעילות בשטח. כמו כל דבר אחר בחיים, טוב זה גם יקר, וציוד טוב עולה הרבה כסף, לא תמיד צריך להשקיע כל כך הרבה, יש מקרים שלא, ואני אתן לכם, אני אשתדל לתן לכם כמה טיפים כאן ואפילו כמה מחירים מהניסיון שלי וממה שאני יודע. אז בואו נתחיל לזכור מלמעלה למטה את הציוד שבו אני משתמש. הכובע שאני חובש פה זה כובע פליז. פליז באופן כללי זה סיב סינתטי שממנו עושים כל מיני ז'קטים, עושים כל מיני שמחות, כל מיני ציוד, כל מיני ביגוד שנועד להגן על הגוף מהקור. הפליז הוא למעשה סיבי פוליאסטר שרמת הצפיפות שלהם, יש 4 או 5 רמות שונות של צפיפות, מ-100 עד 500. ככל שהסיב יותר צפוף, יכולת הבידוד שלו עולה, ומצד שני הוא נעשה יותר כבד.
פרמטר מאוד חשוב בעניין הזה זה היחס שבין משקל ליכולת בידוד. וככל שהיחס הזה יותר טוב, הפליז נחשב יותר טוב, ומן הסתם הוא גם יהיה יותר יקר. כובע פליז, סיב מאוד נעים, מאוד נוח לחבוש אותו. החיסרון העיקרי שלו זה שהוא לא עמיד ברוח. ברגע שיש רוח, וזה נכון לגבי כל שאר הציוד גם, ברגע שיש רוח, הרוח למעשה חודרת דרך הסיבים, ומכניסה למעשה אוויר קר לשכבה החמה של האוויר, וככה אנחנו לא מצליחים לייצר בידוד טוב. יש אפשרות גם בכובעים לקנות כובעים עם אריג פליז שהוא יותר צפוף, ויש גם, עוד מעט אני אדבר על כל הנושא של חסימת רוח, הדבר הזה קיים גם בכובעים. יש לי גם כאן כובע נוסף, זה כובע מצמר. צמר פשוט, הוא הרבה יותר זול, וצמר כמו כידוע הוא אורגני ולא סינתטי. רצוי מאוד, בעיקר אם אתה הולך ויש לך מנוחות ואתה מזיע בכובע, להוריד את הכובע, לשים כובע יבש ולייבש את הכובע השני. כל הרעיון זה לשמור על כמה שיותר, על כל הציוד כמה שיותר יבש. אז כובע צמר, זה גם אפשרות. חם צוואר, אולי החלק הכי זול מכל הציוד להתגוננות בפני קור, אבל מאוד חשוב. הרבה פעמים נוטים להזניח את כל האזור שמהסנטר ועד הצווארון של הלבוש העליון, וחם צוואר עולה אולי 30-40 שקל בחנויות, גם עשוי מפליז, ומאוד עוזר בשביל להגן על הקטע הזה. וכמו כל דבר, גם חם צוואר, יש כל מיני סוגים, כל מיני צפיפויות וכן הלאה. אני לא רואה סיבה יותר מדי להמשיך לדבר עליו. לגבי הביגוד העיקרי, שזה פלג גוף עליון, ועל זה אני רוצה קצת יותר להתמקד. כעיקרון, יש ידוע ששיטת השכבות היא חשובה. חשובה על מנת ליצור מלכודת של אוויר, מלכודות של אוויר בין השכבות השונות, וככה לאפשר לגוף מצד אחד לנשום, מצד שני לשמור על החום. יש סרטון שאני ממליץ עליו של גיא סרוסי, אני מצרף את מתחת לסרטון הזה כאן, אני מצרף את הקישור אליו, שמדבר על שיטת השכבות. מה שאני רוצה להראות לכם כאן זה את הציוד שבו אני משתמש. נהוג בדרך כלל בטמפרטורות קור קיצוניות להשתמש בשלוש שכבות עיקריות. כאשר יש קומבינציות בין השכבות, לא תמיד צריך את כל השלוש, זה הכל תלוי כמה קר לך למעשה. השכבה, אני אתחיל מהשכבה החיצונית, כי זה מה שאתם כרגע רואים. השכבה החיצונית יכולה להיות, צריכה להיות ז'קט או מעיל קל, שהוא במקרה שלי, מה שאני לובש זה מעיל מסדרה סאמיט של The North Face, חברה מאוד ידועה ואיכותית. כאשר במגוון הגדול של מעילים או מעילי שטח, מעילים שבנויים להיות בשטח במצבי קור, יש את התחום של הסופט של, מה שנקרא, שזה מעילים שהשכבה החיצונית שלהם יש בה ווינד בלוק, מה שנקרא, חסם רוח, אבל זה לא חסם כזה שגם מונע מהנידוף של הזיעה. זאת אומרת, יש טכנולוגיה של אריגים, שלמעשה בחלק החיצוני יש לנו את הווינד בלוק הזה, ובחלק הפנימי, אם אני אראה לכם פה, אם אתה פותח, יש כאן שכבה של פליז. פליז מאוד דק, פליז במקרה הזה זה פליז 200, בצפיפות 200, שהוא חלק מהאריג, וברגע שאתה לובש אותו, הוא למעשה עושה את שתי הפונקציות האלה, גם חימום וגם חסימת רוח. מאוד מאוד חשוב, כמו שאמרתי, לחסום רוח. על גשם נדבר עוד מעט.
השכבה השנייה שאותה אני כרגע לא לובש, היא, אני הייתי הולך עליה במצבים מאוד קיצוניים. היא יכולה להיות שכבה של פליז או מיקרו פליז, שזה כמו שאמרתי, יש לו כמה צפיפויות, כמה עובעים גם, והיא יכולה לבוא בין השכבה הזאת לשכבה הבסיסית שעליה נדבר מיד. לגבי השכבה הבסיסית, אני פה מקריב הרבה בשביל להראות לכם. השכבה הבסיסית זה למעשה מה שנהוג לקרוא ביגוד טרמי או חולצות טרמיות. יש המון בשוק, אני יכול להגיד לכם שהרוב הגדול שיש בחנויות זה לא בדיוק טרמי וזה שם אקזוטי, אבל זה לא ממש, זה לא ממש. מה שאני משתמש כאן זה למעשה חולצה טרמית שהיא בנויה לעבודה בשכבות בלבד. זאת אומרת, היא לא יעילה אם הולכים איתה, היא לא יעילה נגד קור כשהולכים איתה בלי שום דבר. והרעיון העיקרי שלה זה שיש לה יכולת מצוינת של נידוף זיעה. הרעיון, כמו שאמרנו, להרחיק את עודפי הזיעה מהגוף ולאפשר בידוד באותו זמן. החולצה הזאת זה חולצה מסדרת פקטור 1, שזה למעשה הבגדים הצמודים לגוף. זה השכבה הראשונה שנוגעת בגוף של חברה מצוינת שנקראת סאב זירו. הרעיון העיקרי פה, ואני אנסה פה להראות, זה שהצמידות לגוף היא מצד אחד בכל מקום, זאת אומרת צריך לקנות אותה, היא אסור שהיא תהיה רפויה, היא צריכה להיות צמודה לגוף, אבל היא מאוד מאוד נוחה, מאוד מאוד, זה הריג שהוא מאוד גמיש והוא מאוד נוח. כל התפרים שלו בנויים בצורה כזאת שהוא יושב על הגוף בכל סנטימטר, וזה הסוד, הוא צריך להיות צמוד ולא לאפשר אוויר בין הגוף לבין לבין החולצה הזאת. אז אמרנו, חולצת פקטור 1 של אחד מהחברות הטובות, מעל זה אפשרות לשכבה שנייה, אני אתלבש פה לפני שאני קופה, לשכבה שנייה, והשכבה השלישית סופט של אחת החברות הטובות, אני מציע, אחרת אתם תשלמו על זה, מה שנקרא, וזה הפלג גוף עליון, זה מה שקשור לפלג גוף עליון. הדבר האחרון שחשוב בפלג גוף עליון, כפפות. כפפות מצד אחד צריכות להיות כמובן לחמם, מצד שני צריכות לאפשר לך תנועה, לאחוז בדברים, לעבוד. הכפפות האלה שנמצאות כאן הן בנויות על פליז בחלק האמצעי, בחלק הפנימי סליחה, ואיזשהו אריג סינתטי אחר מבחוץ שהוא עמיד בשחיקה, עמיד בקריאה, למרות שכבר זה קצת נקרא לי. שוב, כפפות של נורד פייס, אני מעריך, קיבלתי אותה מתנה, לא יודע כמה הן עולות, אני מעריך שבסביבות ה-150-170 שקל בחנויות בארץ. בואו נדבר על פלג גוף תחתון. טוב, פלג גוף תחתון, נשתדל לעשות את זה מהר כי מתחיל גשם. מתחת למכנסי טיולים הרגילות שאנחנו לובשים, בדרך כלל נהוג במצבי קור קיצוני, אחר כך אפשר להוריד את זה כמובן, ללבוש סוג של, זה לא טייץ בדיוק, זה לא טייץ רגיל מכותנה, אנחנו לא אוהבים כותנה בכל מה שקשור לביגוד טרמי. זה למעשה, מה שאני משתמש זה מכנסיים שלמעשה מיועדות לריצה בתנאי קור. יש להם כאן, כמו שאתם רואים, ריץ' כזה, שאפשר לפתוח על מנת להוריד אותם. והיתרון הגדול שלהם זה שהם מנדפות זיעה מצוין ומהוות איזשהו חיץ בין הסביבה
או בין האוויר שנמצא מתחת למכנסיים הרגילות לבין הרגל. היכולת בידוד שלהם היא פחות טובה, אבל ברגליים בדרך כלל אנחנו מאבדים פחות חום, בעיקר אחרי הליכה, בגלל שהן עובדות הרבה יותר קשה משאר הגוף, ולכן את הדבר הזה אחרי כמה קילומטר של הליכה אפשר להוריד אם מספיק חם. אז המכנסיים האלה, אני קניתי אותם בחול לפני שנתיים, עולות משהו כמו 500-600 שקל, אבל ניתן להשיג גם יותר זולות באתרי מחירות באינטרנט. בואו נוריד קצת את המצלמה בשביל לראות את הגרביים. ובכן, לגבי גרביים, אני באמת פה מסתכן בנפשי, אבל בכל זאת, מתחת לנעל הזאת יש את הגרביים שבהם אני משתמש. מאוד חשוב, גרביים זה אולי אחד החלקים היותר חשובים בכלל בביגוד לטיול, אבל בעיקר כאשר מדובר על קור. כשקר בכפות הרגליים, אתם יודעים, קר בכל הגוף, וכפות הרגליים הם מה שנקרא פריפריות, ולכן יש בהם, יש מאוד קשה לגוף להזרים אליהם דם. הגרביים שאני משתמש זה גרביים טרמיות, להבדיל מגרבי קולמקס מנדפות שעליהם דיברתי בסרטונים קודמים. הגרב הזאת גרב של ברידג'דייל מסדרת טרקר, שהיא סדרה מאוד טובה, אני מאוד אוהב אותה. גרביים לא זולות, הגרביים האלה עולות בחנויות בארץ בין 110 ל-120 שקלים לזוג, אבל הן שוות את זה במובן הזה שהגרביים האלה הן עשויות מחומרים שבאמת מאפשרים נידוף, אבל גם מחממים ומחממות. הגרביים טובות מאוד. הרבה פעמים אחרי הליכה של כמה קילומטר יש צורך להוריד אותם ולהחליף אותם בגרבי קולמקס רגילות, כי הן חמות מדי. הרבה פעמים נהוג לשים מתחת לגרביים הרגילות גם גרבי ליינר דקות. במקרה הזה לא עשיתי את זה, אבל זאת היא גם אפשרות. מאוד חשוב כשאתם הולכים לקנות גרביים להבדיל בין הגרביים הטרמיות ומהחברות הטובות, מהפירמות הטובות, לבין גרביים מנדפות. מנדפות עושות את הפעולה הפוכה, הן למעשה משחררות הרבה יותר זהה, וככה למעשה מקררות ולא מחממות. צריך להבדיל בדברים האלה. לפני שאני פה מתחיל לרעוד מקור, אנחנו נסיים את הפרק הזה. דבר אחרון חביב, זה הנושא של גשם. בקרוב מאוד נראה לי שזה הולך להיות אקטואלי גם בשבילי. רצוי תמיד להצטייד במעיל שערה, מעיל גשם. במקרה הזה מעיל שבין השאר הוא גם טוב לכל הנושא של מילות וכן הלאה, בצבע שרואים רחוק. והוא שכבה דקה מאוד שיושבת על השכבה החיצונית ומונע את ההירטבות שלה. רוב החומרים, בעיקר הסופט של, הם עמידים בגשם עד רמה מסוימת. לא, בגשם שוטף הם יירטבו, אבל הם דוחים את הגשם מהשכבה החיצונית. רצוי מאוד שלא להעמיד אותם בניסיון וללבוש את המעילים האלה, שהם בדרך כלל לא יקרים וניתן, ומה שחשוב זה שניתן להוריד אותם ולקפל אותם מאוד מאוד קטן, והם אפילו נכנסים בכיס, ותמיד אפשר לשלוף אותם ולהוציא אותם מתי שרוצים. טוב, דבר אחרון, כמו שהבטחתי קודם, פחות או יותר מחירים. אז אם נתחיל מהכובע פליז, אני מאמין שחדש יעלה בין 80 ל-100 שקלים, משומש אפשר להשיג באתרי יד שנייה וכן הלאה ב-50 שקלים.
כובע צמר בין 120 ל-180 בחנות, אותו דבר ביד שנייה בערך 50 שקלים. חם צוואר זה שטויות 50 עד 80 שקלים אני מעריך. גופייה טרמית ברוב החנויות בארץ תעלה לכם בסביבות ה-200 שקלים. אפשר לקנות כאלה באיכות פחות טובה או ביד שנייה בחצי מהמחיר הזה. כפפות, כפפות איכותיות וברמה בסדר יעלו בין 120 ל-150, משהו כזה. שוב, ביד שנייה אפשר להשיג בערך בחצי. ז'קט פליז, החלק אולי היקר ביותר בסדרה הזאת, יעלה איפשהו כל הטווח בין 400-500 עד ל-600-700, יש גם כאלה ב-1000. צריך לראות כמה אתם יכולים להוציא וללכת על דברים טובים ונכונים, נכונים לכם. מכנסיים טרמיות, משהו כמו 200-300 שקלים אני מעריך, וגרביים, כמו שציינתי קודם, גרביים טרמיות טובות, בין 120 ועד 130-140 שקלים. זהו, פחות או יותר, אני מקווה שעשיתי לכם טיפה סדר. צאו לטייל, יאללה ביי.